ערב טוב חיפה! אני מגיע לכאן ממדבר יהודה אחרי שבועיים קשים במיוחד, גם בכנסת וגם מחוץ למשכן הכנסת. ומה בשבועיים האלו עשו בממשלה? האם מישהו חושב שהם דאגו לביטחונם של אזרחי ישראל? לא! ההפך הוא נכון. דווקא בשבוע הזה התבשרנו שהממשלה הולכת לעשות קיצוץ דרמטי. איפה? בתכנית מיגון הצפון. מה שנקרא, נתניהו מכה בשנית. אני הבאתי את תכנית מיגון הצפון כשר הביטחון אל אישור של קבינט ביטחוני ב-2018. מאז שהתפטרתי, מיד נתניהו הקפיא את התוכנית. כשר האוצר חידשתי אותה ותקצבתי ב5 מיליארד שקלים לעשור הקרוב. אנחנו רואים מה קרה בסוריה, מה קרה בטורקיה ומה הנזק הפוטנציאלי של רעידת אדמה. אנחנו קראנו דוח מבקר המדינה על היערכות לרעידת אדמה, דוח חמור שאין כמוהו. אנחנו שומעים ורואים מה קורה בגבול לבנון. דווקא עכשיו לקצץ בתוכנית הזאת קיצוץ דרמטי זה חוסר אחריות, זה טרלול. ובמקביל, איפה ולמי מגדילים את התקציבים? למשפחת נתניהו. ליפור ותסרוקת של שרה וביבי. להחזקת בית בקיסריה ובית ברחביה. למוסדות החינוך שלא מלמדים לימודי ליבה מוסיפים מעל 3 מיליארדי שקלים. מכפילים תקציב הישיבות. ומעלים קצבאות לאברכים ב50%. מה עוד שמענו השבוע? שמענו את ראש שב"כ לשעבר נדב ארגמן. קראנו דברי יושב ראש הוועדה לאנרגיה אטומית זאב סניר, ושמענו נגיד בנק ישראל הנוכחי אמיר ירון, שמענו דברי נגיד בנק ישראל לשעבר יעקב פרנקל, שמענו גם את היועץ המשפטי לממשלה לשעבר ומזכיר הממשלה לשעבר אביחי מנדלבליט, ושמענו ראש מוסד לשעבר תמיר פרדו. מה משותף לכל האישים הללו? כולם מינוי של בנימין נתניהו, כולם עבדו איתו צמוד מאוד, וכולם אמרו אותו דבר:
נתניהו מסכן את עתידה של מדינת ישראל.